בעזרת השם, שבת זו פרשת נשוא, שנת תשפ"א. פרשת נשוא, כידוע לכולם, היא הפרשה הארוכה ביותר שישנה בתורה. היא באה לאחר חג השבועות. כתוב בשפת אמת שבחג השבועות יורד לעולם שפע של תורה, והדבר בא לידי ביטוי א' כל בפסוקים שיש לנו בפרשה, 176 פסוקים, גם במדרש, המדרש הכי ארוך, מדרש רבה, הוא המדרש על פרשת נשוא, ובוודאי המסר שישנו בזה, שכל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת להוסיף על עצמו עוד ועוד תורה, זה המסר המרכזי שיש כאן מהריבוי הגדול שיש בפרשה. בפרשה שנקרא בעזרת השם השבת, יש לנו 90 פסוקים על קורבנות הנשיאים. כמובן, המדרש על קורבנות הנשיאים הוא גדול מאוד, כיוון שהמדרש בא לפרש כל נשיא, מה הייתה הכוונה שלו בהבאת הקורבנות. אבל אנחנו היום נעסוק בדבר שנמצא במרכז הפרשה, וזה נושא הנזיר. ההפטרה של שבת זו גם היא עוסקת בנזיר, רק הפעם זה לא נזיר רגיל, אלא נזירות מיוחדת, נזירות שנקראת בלשון חז"ל בשם נזיר שמשון. נזירות שמשון, שמשון היה נזיר מרחם, ולכן נזיר של שמשון זה נזיר קצת שונה משאר הנזירויות. לנזיר שמשון מותר להיטמא למתים, בשונה משאר הנזירים. אומר הנביא בספר שופטים בפרק י"ג, בא מלאך לאישה הצללפונית ואומר לה, הנה נעת עקרה ולא ילדת, והרית וילדת בן, ואתה הישמרי נא, ואל תשתי יין ושיכר, ואל תאכלי כל טמא, כי הנה חרה ויולדת בן, ומורה לא יעלה על ראשו, כי נזיר אלוקים יהיה הנער מן הבטן, והוא יחל להושיע את ישראל מיד פלישתים. אומר לה המלאך, עתידה לרדת בן, היא הייתה עקרה, את עתידה ללדת בן, והבן הזה יהיה נזיר מהרחם, לכן הוא גם אוסר עליה להישמר ולשתות יין, שלא ישתות יין ושחר, ולא לאכול כל טמא. וכך היה, נולד שמשון, והוא החל להושיע את ישראל, כמו שמופיע בפסוק, וזו ההפטרה שגם היא עוסקת בענייני נזיר. פרשת השבוע, מיד לאחר פרשת סוטה, עוסקת התורה בפרשת נזיר. וחז"ל אומרים, למה נסמכה פרשת נזיר לפרשת סוטה? לומר לך, הרואה סוטה בקלקולה, יזיר עצמו מן היין. מה התפקיד של הנזיר? אומרת התורה, דבר אל בני ישראל ואמרת להם, איש או אישה כי יפלי לנדור נדר, נזיר להזיר להשם, מיין ושחר יזיר, חומץ יין וחומץ שחר לא ישתה, וכל משרת ענבים לא ישתה, וענבים לחים ויבשים לא יאכל. כל ימי נזרו, מכל אשר יעשה מגפן היין, מחרצנים ועזג לא יאכל. כל ימי נדר נזרו, תער לא יעבור על ראשו, עד מלות הימים אשר יזיר להשם, קדוש יהיה גדל פרע שיער ראשו. כל ימי הזירו להשם, על נפש מת לא יבוא. לאביו ולאמו, לאחיו ולאחותו, לא יטמא להם במותם, כי נזר אלוקיו על ראשו. למדנו מכאן שהנזיר ברגע שהוא מקבל על עצמו נזירות, ושתם נזירות 30 יום, הוא נאסר בשלושה דברים. א', אסור לו לשתות יין, שתיים, אסור לו לגלח את השערות, מה בקשר לזקן זה כבר מחלוקת, עיקר הכוונה על שערות ראשו, וחוץ מזה אסור לו להיטמא למתים. למי ששם לב, המעלה הזאת של נזיר הוא דומה לכהן. דבר ראשון, כמו שכהן כשהוא שותה יין אסור לו לשאת את כפיו, כמו שמביא כאן בעל הטורים, למה נסמכה פרשת סוטה לפרשת ברכת כהנים, לומר לך מה הנזיר אסור ביין, גם כהן שבא לשאת את כפיו אסור ביין. אותו דבר הוא אומר גם כן, יש לו דמיון לא רק בנושא הזה של היין, הוא דומה, אלא יש דמיון נוסף, גם בנושא של תספורת. התספורת הוא דומה, מלך מסתפר בכל יום. כהן גדול מסתפר מערב שבת לערב שבת, וכהן אדיוט אחת לשלושים יום. כך אומרת הגמרא
במסכת סנהדרין בדף חב ב עמוד ב. אז מצאת שגם בתספורת הוא דומה לכהן. אז הוא דומה לכהן דבר ראשון באיסור שתיית יין, שכהן בעשת העבודה שלו הוא לא שותה יין. אותו דבר אסור לו גם להסתפר, ואותו דבר אסור לו להתאמה. רק בעניין של תומה הוא דומה יותר לכהן גדול מאשר לכהן אדיוט. כי כהן אדיוט מותר לו להתאמה לשבעת הקרובים, לאביו, לאמו, לאחיו, לאחותו, לבנו ולביתו ולאשתו. אלה שבעת הקרובים שכהן אדיוט נטמא להם. כאן אומרת התורה, אסור לו בכלל להתאמה. לאביו ולאמו, לאחיו ולאחותו לא יתאמה להם במותם, כי נזר אלוקיו על ראשו. המעמד של הנזיר התרומם מאוד מאוד, עד כדי כך שמעלתו מרוממת והוא נהיה אדם עם כתר על ראשו, כי נזר אלוקיו על ראשו, כמו שכותב אבן עזרא, שאדם שהוא מקבל על עצמו נזירות, הוא מתנתק מכל העולם הזה והוא מלך. כל מי שמתנתק מתאוות העולם הזה, הרי הוא כמלך. כך כותב אבן עזרא. אנחנו בעזרת השם רוצים לעמוד על עניין הנזיר וללמוד סוגיה מעניינת מאוד, אבל לפני שנגיע לנושא אני רק רוצה ברשותכם לקרוא כמה שורות מדברי השל"ה הקדוש בספרו שני לוחות הברית. והשל"ה הקדוש מבאר מהי המעלה של נזיר, מה הסיפור הזה של נזיר שהוא מקבל כזה מעלה מרוממת, נזר אלוקיו על ראשו, כתר על הראש. בסך הכל מי שמתבונן מה עושה הנזיר, לא אומרים לו אל תאכל חודש ימים, לא אומרים לו לא לאכול לחם חודש ימים, ולא אומרים לו לא להתקלח חודש ימים. אומרים לו בסך הכל לא להסתפר. רוב האנשים שמגדלים שיער בזקן לא מסתפרים במשך חודש ימים. ביררתי כמה סנטימטרים גדלים בכל חודש לבן אדם על ראשו, בין סנטימטר נקודה 2 לסנטימטר וחצי. זה הגודל שגודלים לו שערות על הראש. נו, סנטימטר וחצי, חודש ימים לא להסתפר, זה לא דבר נורא. נו, דבר נוסף ביררתי, שעל הראש של הבן אדם יש בערך בין 130 ל-150 אלף שערות. סתם דבר מעניין מאוד. לא שמישהו הלך וספר כמה שערות יש לו בראש, רק ספרו סנטימטר אחד, וברגע שספרו סנטימטר, אז עשו חשבון כמה שזה מקיף את כל הראש. זה לא לכל ראש שאתה יכול למדוד את זה. אני מדבר לאלה שיש להם עדיין שערות. שם זה בר מדידה, אבל אלה שכבר ברוך השם, הקדוש ברוך הוא פטר אותם מהבעיה הזאת, אז ממילא, שם המדידה היא לא רלוונטית. מה שנוגע אלינו, כל אחד שקורא את זה שואל את עצמו, מה החגיגה הגדולה שיש כאן בעניין הזה של הנזיר? הוא לא נטמא למתים, ברוך השם, רוב עם ישראל לא נטמא למתים, גם כשהוא הולך ללוויה, הוא לא חייב להיות צמוד למיטת הנפטר. אז גם אם הוא הולך ללוויה, הוא נמצא במרחק כזה שהוא לא נטמא. אז מה קרה? אז הוא לא נטמא למתים חודש אחד. שתיים, מה הוא עושה? לא שותה יין. נכון, יין יש לנו בקידוש, יש לנו 4 פעמים, יש לנו בשבת, יש לנו 3 פעמים, גם בקידוש של בוקר, גם בקידוש של ערב, וגם יש לנו בהבדלה וגם בזימון, תלוי אם אתה מזמן, אם יש לך אנשים בזימון. אבל בכל אופן, אז שם אתה לא שותה יין. נו, אז ברוך השם, הקדוש ברוך הוא, מזמן ברוך השם לכולם אורחים, וכולם יש להם ילדים אחרי בר מצווה, והקדוש ברוך אומר, בבקשה, קרח את הילד שלך, והוא יקדש במקומך בחודש הקרוב. מה עושים מהנזיר הזה, נזר אלוקיו על ראשו? אם היו אומרים לו, אני יודע, חודש שלם תענית דיבור, הייתי אומר, או, זה נקרא נזר אלוקיו על ראשו, הוא שומר על הפה שלו, חודש ימים הוא הולך עם הראש שלו צמוד לרצפה, ברחוב, אני מבין, זה מעלה. מה מעלה? בסך הכל, מה דורשים ממנו? לא לשתות יין? נו, אז לא שותה יין, מה קרה, מה נזר אלוקיו על ראשו, מה מונח כאן? אז כמובן שיש הרבה הסברים בעניין, אני רוצה רק להביא את הדברים של השל"ה, כי הם נוגעים לנו להמשך השיעור. כותב השל"ה הקדוש, שתי לוחות הברית, תורה שבכתב, מאמר בפרשת השבוע, פרשת נשוא, מאמר, תורה שבכתב, שלושה מחנות. הוא מדבר על העניין של הסמיכות של פרשת סוטה לפרשת נזיר, והוא אומר שהמנחה שמביא אדם שחושד באשתו קוראים לה מנחת קנאות, זה השם של המנחה הזאת. המנחה הזאת, כותב, מזכירה את המילה קנאה. למה? כיוון שהאבון הראשון של אדם הראשון בא מחמת קנאה. מי שמכיר את המשנה באבות, אמר רבי אליעזר הכפר, הקנאה והתאווה והכבוד מוציאים
את האדם. האדם, לא כתוב מוצאים אדם, מוצאים את האדם בהי הידיעה. הכוונה, אפילו את אדם הראשון, הקינה הוציאה אותו מן העולם. איפה היה קינה? המלאכים קינו באדם הראשון, כך כתוב, היה מלאך אחד שנקרא סמך מם א' למד, וכתוב שהיה מלאך גדול מאוד עם 12 כנפיים, והוא ראה שמלאכי השרת משרתים את אדם הראשון, אמר, מה? מלאכים משרתים אותו? אני חייב להפיל אותו. אז הוא נתקנה בו, כתוב שמלאכים במרום בהם לא קנאה ולא שנאה ולא תחרות, אלא כולם אהובים, כולם ברורים. אז כבר חז"ל אומרים שם בפרקי דרבי אליעזר, שהכוונה שאין בהם קנאה, הם לא מקנים בין מלאך למלאך. בין מלאך לבין אדם הם ודאי מקנים, יש בהם קנאה, והמלאך נתקנה בדמותו של אדם הראשון. חוץ מזה, שהיה שם קנאה כאשר חווה אכלה מעץ הדעת, ברגע שהיא אכלה מעץ הדעת היא ידעה שהיא עומדת להסתלק מן העולם, אז מה היא אמרה? אני אכיל גם את אדם הראשון, ואז מה יהיה? גם הוא ימות. למה? היא אמרה, אם אני אמות והוא יישאר לחיות, אז מה יהיה? אז היא קח אישה אחרת, אז היא נתקנה בו, ולכן היא אכילה אותו גם כן. אומר הספר שלה הקדוש, יש לך כאן את העניין של מזכרת אבון בנושא הזה, ולכן הכל התחיל מהקינה. ונמשכה לזה פרשת נזיר. מה הקשר בנזיר? ואמרו רבותינו, הרואה סוטה בקלקולה, יזיר עצמו מן היין. מכל אשר יעשה מגפן היין לא יאכל, והוא סוד הפרי של אדם הראשון. אומר השל"ה הקדוש, בוא נתחיל קודם, הרי הגמרא במסכת סנהדרין בדף עין, מסכת ברכות, מביאה הגמרא בפרק חמישי, שישי, מה היו העצים שממנו אכל אדם הראשון, מביאים חז"ל שלוש דעות, אחד אומר חיטאיה, אחד אומר תאנאיה, ואחד אומר גפניה. הראיה שהוא מביא שזה גפן, מה כתוב? היא נתנה לי מן העץ והאוכל. מה זה מן העץ? יכל לומר, היא נתנה לי מפרי העץ. מה זה מן העץ? ממה שיוצא מן העץ. מה יוצא מן העץ? מצנבים. אז היא נתנה לו לשתות יין. יוצא שהחטא הזה, אומר השל"ה הקדוש, נעשה מגפן היין, ולכן אסור לו לאכול. וחווה סחטה אשכול ענבים, והוא יין המשקר, על כן ענבים לחים ויבשים לא יאכל. לחים מורה על מידת הדין הקשה, יבשים על מידת הדין הרפה. ומיין שסחטה חווה, בא מיתה לעולם, ועל כן נזיר אסור לו לבוא אל המתים. אומר השל"ה הקדוש, כל הסיפור הזה של נזיר, הכל מחובר לחטא אדם הראשון. זה כל הסיפור של אדם הראשון. לכן הוא אומר, מופיע כאן העניין של מנחת קנאות, כי שם מתחיל החטא הזה של הסוטה, כאשר בא הנחש על חווה והטיל בזוהמה, בגמרא במסכת שבת קמ"ו. והתוצאה הזאת הביאה את כל החורבן של העולם. כאשר חווה הלכה והשקטה את אדם הראשון ביין, אומר השל"ה הקדוש, והיין הזה הביא את החורבן לעולם, ולכן אסור לנזיר לשתות יין. מה עוד אסור לו לנזיר? להיטמא למתים. למה אסור להיטמא למתים? כי התוצאה שהייתה מחטא אדם הראשון, מה הייתה התוצאה? הייתה מוות, אז לכן גם לא נטמא למתים. והוא ממשיך הלאה לבאר את הדברים, כותב השל"ה הקדוש, והנה כתוב אצל נזיר כנזר אלוקיו על ראשו, כמו שכתוב בכהן כי נזר שמן משחת אלוקיו עליו, כי הנזיר הוא כמו כהן שלא ייטמא למת ונקרא קדוש. אמנם יש מעלה בנזיר, כי הכהן לא זכה להינזר אלא על ידי שמן המשחה, אבל הנזיר נזק אלוקיו על ראשו, ודבר זה צריך ביור. והתבאר גם כן בזה, אומר השל"ה הקדוש, במה שנאמר, איש כי יפלי לנדור נדר נזיר להזיר להשם. מה זה יפלי? ויהיה מופלא, פירושו מכוסה ונעלם, כמו שכתוב בתורה, לא נפלאתי ממך ולא וכולי. והעניין, כאילו לא חטא אדם הראשון, כותב השל"ה הקדוש, היה גופו קדוש, כותנות אור באלף. ועתה, כאשר חטא אדם הראשון, נעשה כותנות אור בעין, ובשר חומרי, והוא שם בגן עדן לעובדה לשומרה, כי היה ראוי לעבודה, גם בלי זה. למה היה עבודה לעבודה? כי הוא היה במעלה מיוחדת מאוד, ולא היה זר, ועתה בהתלבשותו בכותנות אור בעין, נעשה זר. עד מתי? עד שבא אהרון הכהן, שהוא במקום אדם הראשון, ונתקן הזרות שלו. על ידי מה? על ידי שמן משחת קודש. ממשיך השל"ה הקדוש ואומר, הנה הנזיר, שפורש את עצמו מן היין, כוונתו ללך במופלא, הוא מתכוון ללכת במה? בדבר סודי, בדבר מרומם. כלומר, במה שנתכסה להיות כאדם קודם החטא. הנזיר שמקבל עליו נזירות, אומר השל"ה, הוא חוזר למצב של אדם הראשון לפני החטא.
דהיינו, הפך התאווה שגרמה לאדם הראשון להיות נפשט מקוטנות אור. איך הוא נפשט מקוטנות אור? אומר על ידי מה? על ידי הגפן. הוא שתה מן הגפן, והגפן הזה הביא את החורבן. והוא אומר, הרי אני נזיר, כלומר, אפרוש את עצמי מהתאוות בכל יכולתי, וקובע הזמן כמה שאפשר לגופו להתקיים, כי מה שהוא הכרחי לקיום הגוף, כדי שתישאר הנשמה דבקה בגוף. אין זה אלא נקרא הולך אחר התאווה, והנה נסתווה לגדל שיער, ואחר כך במלות ימי נזרו לגלח, כי אין ספק שהשיער הגדול ביותר, או הגילוח הגמור, יפסיד תואר בני אדם, ואינו מבקש תאווה, מה שאין כבדרך אמצעי, מסלסל בשערו וכו'. כותב הספר שלה הקדוש, אני מדלג וקורא עוד קטע. וזהו נזר אלוקיו על ראשו, כלומר, נכנס בגדר אדם הראשון קודם שחטא, שלא היה זר, ואז היה נזר אלוקיו בלי שום כלי, אמרנו קוטנות אור באלף, כמו הכהן שהוא צריך לשמן המשחה אחרי החטא. וזה הנזר עליו כל ימי נזרו, אבל ככלות הזמן, אחרי שהוא מסיים את הזמן של הנזירות, ישוב להיות כשאר בני אדם, אזי מסתלק ממנו הנזר, ואז הוא צריך להביא קורבנות, דוגמת אדם הראשון שהוא צריך להביא קורבנות אחר החטא. אז השלה הקדוש לוקח את כל הסיפור של הנזיר ואומר, הוא אדם שמנזיר את עצמו מן היין, אדם כזה חוזר למצב של אדם הראשון לפני החטא. אם הוא חוזר למצב של אדם הראשון לפני החטא, אז למלא תגיד, תבין שנזר אלוקיו על ראשו. אומר בהשלה הקדוש תוך כדי הדברים שלו, הוא כותב דבר מעניין מאוד. הוא כותב שמשה רבינו הוא נולד עם אור באלף לא בעין. הוא אומר, כל הבני האדם אחרי שהם נולדו, אדם הראשון לפני החטא, הוא היה אור באלף, זה מה שנאמר קוטנות אור באלף. אחרי שהוא חטא הוא נהיה קוטנות אור בעין. הוא אומר, משה רבינו לא ככה. משה רבינו כשהוא נולד, מה כתוב? נתבלה כל הבית אורה. אם נתבלה כל הבית אורה, אז משה רבינו היה עם אור. ומה קרה? ואחרי זה כשהוא ירד מהר סיני, מה כתוב? ומשה רבינו לא ידע כי קרן אור פניו. מה זה הקירון אור הזה? אז אומר, משה רבינו שייך למה? הוא שייך למצב של אדם הראשון לפני החטא. ולכן משה רבינו שימש, הוא אומר, בשבעת ימי המילואים, הוא שימש בחלוק לבן, כי חלוק לבן משמש כמצב של קוטנות אור, זה הסמל של הלובן, עד כאן דברים של השלה, דבר נפלא ביותר. טוב, אחרי שראינו את השלה, והשלה הסביר לנו, שכל עניין הנזירות בא כדי להחזיר את האדם למצב של אדם הראשון לפני החטא, וזו המטרה של נזיר, וזו המעלה הנפלאה שיש לנזיר, שהוא מתרומם ומגיע עד לפסגה של מה? הפסגה הזאת שהופך להיות קוטנות אור באלף, ולכן נזר אלוקיו על ראשו, כי הוא מנתק את עצמו מכל הזוהמה של החטא של אדם הראשון, ולכן הנזיר כל כך חשוב. מה הוא עושה? הרואה סוטה בקלקולה יזיר עצמו מן היין, הכוונה שחווה סטטה עם הנחש, יזיר עצמו מן היין, כי אדם הראשון למאן דאמר גפן היה, אז הוא מזיר עצמו מן היין, והדבר הזה הביא עלינו מה? הביא עלינו מוות, אז הנזיר הזה על כל נפשות מת לא יבוא. הולך השלב ומחבר לנו את כולם לעניין הזה של אדם הראשון. טוב, אחרי שלמדנו את היסוד הנפלא של השלב, אנחנו בעזרת השם רוצים ללמוד בצוותא חדא קטע גמרא מאוד מוכר שכולם מכירים אותו, כבר דיברנו עליו כמה וכמה פעמים, ואנחנו רוצים עכשיו בעזרת השם ללמוד אותו בכיוון אחר וחדש לגמרי בסייעתא דשמיא. הקטע שאותו נלמד בצוותא הוא קטע גמרא שמופיע פעמיים בש"ס, האחד במסכת נדרים בדף ת' והשני במסכת נזיר בדף ד'. כולנו מכירים את הגמרא, נקרא אותה בעזרת השם, נסביר אותה, נשאל את השאלות ואחרי זה נוכל להציב את הבניין. אומרת הגמרא, תניא, אמר רבי שמעון הצדיק, שמעון הצדיק כידוע לכולם היה מארבעת הכהנים הגדולים הכשרים שהיו בבית שני. בבית שני, אומרת הגמרא במסכת יומא, היה 300 כהנים, מתוכם רק ארבעה שלא קנו את זה בכסף. אחד קראו לו שמעון הצדיק, אחד קראו לו יוחנן כהן גדול, רבי ישמעאל בן פאבי ורבי אלעזר בן חרסום. שמעון הצדיק כיהן 40 שנה, יוחנן כהן גדול כיהן 80 שנה, רבי ישמעאל בן פאבי, רבי אלעזר בן חרסום, אחד 11 שנה ואחד 10 שנים. זאת אומרת, ארבעה כהנים כיהנו 141 שנים מתוך 420. נשאר לך 279 שנים על 296 כהנים. זאת אומרת, כל שנה מת יותר מאחד.
בין אחד לשני כהנים מתו. יום הכיפורים, כל מי שהיה צדוקי ועשה הפוך בהקטרת הקטורת, הלך ביום כיפור, בשעת הקטרת הקטורת הוא מת. ואנשים היו מוכנים ללכת כל שנה להקטיר קטורת בתוך קודש הקודשים, גם במחיר שביום כיפור, מוצאי יום כיפור, יש להם לוויה. טוב, נפלא ביותר. הצדיק הזה, שנקרא שמעון הצדיק, היה כהן גדול, ומי שלומד דף היומי, למד את זה היום, מחר, אתמול, בימים האלה, לומדים את הסוגיה על שמעון הצדיק. אומרת הגמרא בדף למתת, אומרת הגמרא, 40 שנה שימש שמעון הצדיק, היה גורל עולה בימין. מכאן ואילך, אומרת הגמרא, פעמים עולה בימין, פעמים עולה בשמאל. והיה לשון של זהורית, אומרת הגמרא, מלבין, הלשון שהפכה להיות מאדומה ללבנה, אם יהיו חטאיכם כשנים, כשלג ילבינו, אז היה הופך ללבן. מכאן ואילך פעמים מלבין, פעמים אינו מלבין. והיה נר המערבי דולק, מכאן ואילך פעמים דולק ופעמים כבה. והיה אש של עצי מערכה מתגבר, ולא היו כהנים צריכים להביא עצים למערכה, חוץ משני גזרי עצים, כדי לקיים מצוות עצים. מכאן ואילך פעמים מתגבר, ופעמים אין מתגבר. נו, נפלא ביותר, בדף שמה, בדף למתת עמוד ב', מספרת הגמרא שהשכינה הקדושה הייתה מלווה את שמעון הצדיק בכל יום כיפור. פעם אחת הוא יצא ביום הכיפורים מהעבודה, אמר להם, בשנה זו אני מת. כך הוא אמר, הוא אמר, הוא, הכוונה, הוא התכוון על עצמו. אמרו לו, מאין אתה יודע, מאיפה אתה מתמחה, מתי אתה מת, מתי לא. אמר להם, בכל יום הכיפורים מזדמן לי זקן אחד לבוש לבנים ועטוף לבנים, ונכנס עימי ויוצא עימי. היום נזדמן לי זקן אחד לבוש שחורים ועטוף שחורים, נכנס עימי ולא יצא מי. אחר הרגל, אומרת הגמרא, חלה 7 ימים ומת. מי זה הזקן הזה שנכנס איתו? הרי כתוב, וכל אדם לא יהיה באוהל מועד. אז מי זה? הכוונה לשכינה הקדושה. היא נכנסה איתו ויצא איתו, כידוע לכולם, מה שמובא במפרשים שם במסכת יומה. לאחר הדברים האלה למדנו קצת על שמעון הצדיק ועל הגדולה שלו, על המעלה הרוחנית העצומה שהייתה בתקופתו, אגם שזה היה בבית שני, וחז"ל הקדושים אומרים שבבית שני חסרו 5 דברים שהיו בבית ראשון וחסרו בבית שני, אבל הימים של שמעון הצדיק היו ימים רוחניים מאוד גבוהים בעם ישראל. ושמעון הצדיק, למרות שהוא כיהן במשך 40 שנה ככהן גדול, העיד על עצמו שהוא מעולם לא אכל אשם נזיר תמה. נזיר שנטמא לא בגלל שהוא רצה להתאמה, הוא ישן עם סבא שלו במיטה, בחדר שינה, הוא היה תורן לישון עם סבא שלו, וסבא שלו התעורר מת, מה לעשות? סבא שלו, כשהוא התעורר, הוא מצא שהוא לא נושם, נו, לוויה, הוא לא רצה להתאמה, אבל מה לעשות? הוא עשה קיבוץ סבא, והסבא הסתלק, עכשיו הוא נטמא. מה עושה אדם שנטמא? סותר את הנזירות שלו, מביא קורבן, מתחיל את הכל מחדש. אומר שמעון הצדיק, אני, כשבא נזיר להביא קורבן אשם תמה, אני לא נגעתי בזה. למה? אומרת הגמרא שם, כי בדרך כלל כשקורה דבר כזה לנזיר, הוא מתחרט למה הוא קיבל על עצמו נזירות. ואז הוא אומר, זה קרוב להביא מה שנקרא חולין בעזרה, כך אומרת שם הגמרא. אז לכן הוא אומר, אני לא רציתי, חוץ מפעם אחת. פעם אחת זכיתי לאכול אשם נזיר תמה. מה קרה? פעם בא אליי אדם אחד נזיר מן הדרום, וראיתי אותו שהוא יפה עיניים וטוב רואי, וקבוצותיו שדורות לו טלטלים. אמרתי לו, בני, מה ראית להשחית את שערך זה הנאה? אמר לי, רואה הייתי לאבא בעירי, והלכתי למלות מים מן המעיין, ונסתכלתי בבבואה שלי, ופחז על היצרי, וביקש לתורדני מן העולם. אמרתי לו, רשע, למה אתה מתגאה בעולם שאינו שלך? במישהו עתיד להיות רימה ותולע. העבודה, אני נשבע, שהגלך החל השמיים. מיד עמדתי ונשקתי על ראשו, אמרתי לו, בני, כמוך ירבו נוזרי נזירות בישראל, ועליך הכתוב אומר, איש כי יפלי לנדור נדר, נזיר להזיר להשם. זה הסיפור מפורסם מאוד, מופיע בגמרא, נדרים ת' עמוד ב', מסכת נזיר דף ד' עמוד ב'. טוב, רבותיי, בוא נלמד בצוותא את הסיפור הזה, כמו שלומדים גמרא. מספרת הגמרא, אני חוזר, פעם אחת בא אדם אחד נזיר מן הדרום. השאלה הראשונה ששואל המהרש"א, מה אכפת לך, אם הוא מהדרום או מהצפון? היום אתה יכול להגיד, הוא מהדרום, כי זה חטף הכי הרבה טילים, אז זה נפקמינה. טוב,
היום מה זה נפקמינה לך, מאיפה הוא בא? מהדרום, מהצפון. נו, מה זה נפקמינה? בא נזיר, מה אתה מספר לי סיפורים? שהוא היה מן הדרום. טוב, הוא בא עם חז"ל, אומרים, היה מן הדרום. וראיתיו שהוא יפה עיניים וטוב רואי. הוא בא אליי, אותו נזיר, והוא היה אדם יפה, מציאות, היה עיניים יפות וטוב רואי. וקבוצותיו סדורות לו טלטלים. רבותיי, אתם יודעים מה זה קבוצותיו סדורות לו טלטלים? אנחנו מכירים פסוק בשיר השירים. קבוצותיו טלטלים שחורות כעורב. מה זה קבוצותיו סדורות לו טלטלים? היה לו שיער ארוך, מטולטל. טוב, אם אמרנו שלאדם גודל שיער במשך חודש, סנטימטר עד סנטימטר וחצי, אם היה לו שיער ארוך, פירוש הדבר שזה הגיע עד הכתף. אז כמה חודשים השיער הזה גדל, או כמה שנים? זה שנים רבות השיער הזה גדל. נו, אתה רואה ילד בגיל 3, הם הוליכים אותו ברוך השם להסתפר, אחרי 3 שנים, אתה רואה אותו ברוך השם, שיער ארוך, בקבוקים מאחורה, נכון, אתה רואה אותו יפה כזה, מטולטל. היום לוקחים ילדים כאלה לסטודיו, עושים להם תמונות ליד הכותל המערבי, ליד בכנסת, על מטוס, הוא טייס, הוא דייג, עושים להם כל מיני תמונות, שב-3 ייכנס כל הפנטזיות שאתה רוצה, באיזה צורה, אם היה ככה או ככה, למעלה, למטה, רגל פה, רגל שם. בגיל 3 הוא כבר נהיה לי דוגמן, ברוך השם, בסייעתא דשמיא, וככה רוצים שהוא יגדל לתלמיד חכם וירא שמיים, יראו אותו כשהוא יראה בגיל 3 טייס, ברוך השם. טוב, בסייעתא דשמיא צריך לטפל בכל המחלות של הדור הזה. טוב, מה שנוגע אלינו בסייעתא דשמיא, אתה רואה ילד בן 3, יפה תואר, ברוך השם, יש לו כיפה יפה, כתוב עליה מוישי, ברוך השם, אתה רואה אותו עם בקבוקים יפים, לוקחים אותו למירון, לעשות לו תספורת. נו, הוא פוגש אדם מבוגר, לא ילד בן 3, אדם מבוגר. מה יש לו? קבוצותיו סדורות לו טלטלים, ויש לו טלטלים. טלטלים לא גודלים כל כך מהר כמו שיער רגיל. טלטלים זה מחלקה לפרזול, זה עבודה יותר קשה, עד שזה מסתובב ועד שזה נעשה, זה עבודה יותר מסובכת. נו, הוא אומר, פגשתי אחד שגם יש לו שיער, גם קבוצותיו סדורות לו וגם טלטלים, בן פורת יוסף. אמרתי לו, בני, מה ראית להשחית שערך זה ענה? א' כל הוא אימץ אותו כילד. הוא פוגש אותו פעם ראשונה, אומר לו, בני, מה, למה בני? אתה לא מכיר אותו עדיין, ישר הוא בן שלך, מה קרה? תגיד לו, סליחה, אחי, מקסימום, האחי הולך יותר טוב, לא? ישר בני, מה בני, מה קרה? מה פתאום קבע לו בני? בני, בסדר, קבע. אמר לו, בני, מה ראית להשחית שערך זה הנאה? אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אם היה בא אליי פציינט כזה, עם שיער כזה, אני לא הייתי שואל אותו, מה ראית להשחית שערך הנאה? אתה יודע מה הייתי שואל אותו? מה ראית לגדל שיער כזה? תגיד, אתה בסדר? מה זה? זה שיער של איפים. פעם היה כזה מין תקופה, בשנות ה-70, היה פה בארץ, היה איפיס, היו פה כל מיני כאלה שהיו מגדלים שערות מכאן עד אינטרווי שווה. כל... כזה ארוך, מה זה הסיפור הזה? מה אתה בא לפה, מגדל שערות? מה זה הדבר הזה? מה הוא שואל אותו? מה ראית להשחית שערך הזה? אני שואל אותו להפך, מה ראית לגדל את השערות האלה? מה אתה מגדל את השערות האלה? ממתי? בני אדם נורמטיבי מגדלים שער ארוך. מה קרה לך? תפילין? חציצה? מה זה הדבר הזה? טוב, הוא לא שואל אותו למה הוא גידל, היה ברור לו למה הוא גידל. הוא שואל אותו, מה ראית להשחית? טוב, נפלא ביותר. מה התשובה שהוא אומר לו? רואה, הייתי לאבא בעירי. הייתי רואה של אבא שלי בעיר שלי, מה אכפת לי איפה היית רואה? אתה רוצה לספר שראית את עצמך בבבואה, ואז מה, רצה יצרה להתלבש עליך. אכפת לי של מי היית רואה ואיפה היית רואה. אם היית רואה של עצמך זה לא טוב, ואם זה לא היה בעיר שלך, זה היה בכפר של מישהו אחר. מה אכפת לי אם אתה רואה של אבא שלך, של אמא שלך או של כלב בסבוע? למה זה משנה של מי אתה רואה צאן? היית רואה צאן, התכלית הוא אומר, שהיצרה ניסה לפתות אותי, תיגש ישר לעניין. רואה, הייתי לאבא בעירי. הייתי רואה של אבא שלי בעיר שלי. מה אכפת אם זה בעיר שלך או בכפר לא שלך? למה זה נפקמינה? מה כל הפרטים האלה בסיפור? גם כשאתה מספר סיפור, צריך לדעת, זה גמרא, זה לא סיפורים שאתה מספר סיפורי ילדים. זה גמרא, כל מילה כאן קודש קודשים. ומה קרה שהייתי רואה של אבא? הלכתי למלות מים מן המעיין, ונסתכלתי בבבואה שלי. באתי למעיין והסתכלתי בבבואה שלי. נו, מעיין זה מקום מסוכן, למה? אנחנו מכירים גם אצל אברום אבינו, מה כתוב? הנה נא ידעתי, כי אישה יפת מראה. מה אומרים חז"ל, מאיפה הוא ידע? מה התשובה? הוא עבר את הנהר, ושם הוא ראה את הדמות שלה, גם הוא הסתכל בבבואה שלו.
דבר ראשון, הבחור הזה צדיק. מאיפה אני יודע שהוא צדיק? כי אין לו מראה בבית. זה דבר ראשון. אין לו, הוא צריך לראות את הבבואה. בבית אין לך מראה. נו, ברוך השם, אין לו מראה בבית. כמה אדם מבורך? בדרך כלל, כל אחד, ברוך השם, יש לו כמה וכמה מראות צובות בתוך הבית, ברוך השם. פה ושמה, בכניסה, ביציאה, ברוך השם, בסייעתא דשמיא. היום משוכלל יותר, היום בתפילין יש לך, ברוך השם, גם בשל יד, גם בשל ראש. אם אתה רוצה לראות איך זה נראה מלמטה גם, אתה שם לך גם את התפילין שפה, ברוך השם, אולי אתה צריך תלת ממדי לראות איך זה נראה התפילין. הסתדרנו 90 שנה בלי בלי, היום ברוך השם משוכלל, כולם עם הראות, כאילו מניח את התפילין פה. מה, מה, מה יש לך לראות? תים את היד שלך, וזה מסודר, מה צריך מראה, מה קרה? משה רבנו היה לו מראה, אבל הדור שלנו משוכלל. אותו נזיר מן הדרום, בבואה, הוא לא היה לו מראה, לא בתפילין ולא בבית. איפה הוא ראה את עצמו פעם ראשונה? שם במעיין. הוא רואה את עצמו במעיין, פחז על היצרי, הוא ביקש להתורדני מן העולם. אמרתי לו, רשע, למה אתה מתגאה בעולם שאינו שלך? למי הוא אמר? אמרתי לו, למי זה אמרתי לו? הוא מדבר עם מישהו, לא? ליצר הרע? א' כל, אז למה הוא קורא לו רשע? היצר הרע הוא לא רשע. היצר הרע הוא בחור טוב מאוד. כך כתוב בחז"ל, מאיפה אני יודע שטוב מאוד? מאיפה? וירא אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. אומרים חז"ל, מה זה? יצר הרע. נו, למה אתה אומר שהוא רע? הקדוש ברוך הוא לא קרא לו רשע. איך הקדוש ברוך הוא קרא לו? רע. כך אומרת הגמרא, מסכת סוכה, דף נ"ב. שבע שמות יש לו ליצר הרע, הקדוש ברוך הוא קרא לו רע, שנאמר כי יצר לב האדם רע מנעוריו. זה השם שלו. רשע זה לא התואר שלו. למה אתה קורא לו רשע? הרי בסך הכל, בסוף, כל דבר שהתגברת והסתרת, רצית לדבר, הוא בא ממך לדבר לשון הרע, תספר, תפר להם מה קרה. ואתה סוגר את הפה, ואתה מצליח, ברוך השם, בסוף תגיד אתה, תודה רבה לך שניסית לפצות אותי, בשכר זה קיבלתי וואחת חתיכה. ברוך השם, בסייעתא דשמיא. טוב מאוד, אז אל תקרא לו רע. אז אל מי הוא מדבר? מה הוא קורא לו? אמרתי לו, רשע, למה אתה מתגאה בעולם שאינו שלך? מה, למי הוא מדבר? מדבר לעצמו. יפה, אז מה הוא אומר לו? רשע, למה אתה מתגאה? למי הוא מדבר? הוא מדבר על עצמו, הוא אומר, רשע, הוא קורא לעצמו רשע, למה אני מתגאה בעולם שאינו שלך? הוא מדבר על עצמו או שהוא מדבר לבבואה? לבבואה שנמצאת במים, הוא אומר רשע, הוא אומר, תראה איזה חתיך אתה, אומר לו הבבואה, שם נמצא השטן, הוא אומר, וואו, איזה יפה אתה, בא. מה הוא רוצה? לתורדני מן העולם. מה רצה היצר הרע שהוא ראה את הדמות שלו? מה זה לתורדני מן העולם? מה הוא רצה? מה הוא רצה? מה זה לתורדני מן העולם? מה הוא רצה? להחטיא אותו במה? בלשון הרע. במה הוא רצה להחטיא אותו? בעריות. זה מה שהוא רצה להחטיא אותו, כך אומר רש"י. מתוך שראיתי במים צורתי כל כך נאה, ונתגבר עלי יצרי וביקש להביאני לידי מעשים רעים לתורדני מן העולם. אומר הר"ן, מה? לתורדני מן העולם, ללכת אחרי מראה עיניי. אומר רש"י במסכת נזיר, פחז על היצרי, מיהר על היצרי בביאני לידי הרהור. למה הכוונה בידי הרהור? למה? מחשבת עריות, זה מה שכתוב, נכון? מאיפה אני יודע? גם כגמרא בסוטה, עכשיו למדו אותה בדף למדי. מה אומרת הגמרא? שואלים, אני ורשע ועשיר, למה לא עסקתם בתורה? מה אומרים? אם יגידו, תרוד הייתי, אומרים לרשע, כלום היית תרוד יותר מיוסף הצדיק, שאשת פוטיפר ניסתה לפתות אותו, בגדים של יום לבשה בלילה אחר, בלילה בגדים של יום אחר, וככה שיגעה אותו ושמה לו שרטוע, ואמרה, אני אציל לך את העיניים ואני אכניס אותך לכלא, כל מה שהיא אמרה לו, כל מה שהגמרא מביאה שם, נו, כלום היית תרוד יותר מזה? יוצא כשמדברים על אדם יפה, שבא יצר הרע ומנסה להפיל אותו, במה מדובר להפיל אותו? במה? הריות, זה דבר פשוט מאוד. אז מה הוא אומר לרשע? הוא מדבר אליו, מה הוא אומר? רשע! למה אתה מתגאה בעולם שאינו שלך? מה הוא צריך להגיד לו? רשע, למה אתה מתאווה לעולם שאינו שלך? אם אתה אומר שבא אליו מחשבת תאווה לעריות, אז זה לא רשע, למה אתה מתגאה? מה צריך להיות כתוב? רשע, למה אתה מתאווה לעולם שאינו שלך? זה קשור לתאווה. אלה הדברים שאנחנו בעזרת השם רוצים להבין אותם, ננסה להבין אותם. רבותיי, הייתי רוצה לשאול כמה וכמה שאלות. השאלה הראשונה, מה פתאום קורא לו שמעון הצדיק בני? בני, פעמיים הוא קורא לו בני. פעם אחת כשהוא בא אומר לו, בני, מה ראית להשחית שערך זה הנאה? בפעם השנייה כשהוא אומר לו,
בחז על היצרי וקשת תורדני מן העולם. מה הוא אומר לו? בני, כמוך יהיו נודרי נזירות בישראל. רבותיי, לקרוא לבן אדם בני, זה לא דבר נפוץ. היום נופתר נפוץ המילה אחי. זה, יש את זה הרבה מקומות. אחי, אחי, אתה, אבל אתה נחינם. מצאנו הרבה מקורות שקוראים אחי. אבל לקרוא לבן אדם, אפילו בן אדם שהוא יותר צעיר ממך, לקרוא לו בני, אתה יכול להגיד, הוא כמו בן שלי, הוא כמו אח שלי, נכון? אבל לקרוא לבן אדם בני זה לא דבר... חז"ל הקדושים מנסים לחפש מה פתאום בועז קרא לרות בשם ביתי. פעמיים במגילה הוא קורא לה ביתי. בפעם הראשונה שהיא באה ללקוט שיבולים, מה אמר לה ביתי? אל תתחיל ללקוט בשדה אחר. אחרי זה כשהיא באה עוד פעם לגורן בלילה, מה הוא אומר לה? ביתי, אתב חסדך האחרון מן הראשון. וחז"ל מיד שואלים, מה אימצת אותה? אתה עוד לא מכיר אותה, היא כבר הפכה להיות ילדה שלך. מה פרסת את חסותה עליה? מה מונח כאן בשאלה הזאת? וכאן אתה מוצא שהוא בא ואומר לו, תשמע, אתה בן שלי. על מה ולמה בן שלי? מה מונח כאן בסוד הזה? טוב, כדי להבין את היסוד הנפלא, אני רוצה ברשותכם לשאול כמה וכמה שאלות. שמעון הצדיק רואה בן אדם, מגיע עם שערות ארוכות, שערות ארוכות. מה הוא אומר לו? מה ראית להשחית שערך זה הנאה? לא כך הבנתי. היה צריך לומר לו, ברוך הבא שברוך השם נכנס לך שכל בראש, שאתה הולך להשחית שערך זה הנאה. מה השאלה הזאת? מה ראית להשחית שערך זה הנאה? אתה לא יודע ששערות מושכים את האדם לעבירה? אתה לא מכיר פסוקים אצל יוסף הצדיק? מה עשה יוסף הצדיק שקפצה עליו אשת פוטיפר? מה התחיל לעשות? התחיל לסלסל בשערו, אמר הקדוש ברוך הוא, אבא שלך נמצא בצער ואתה משחק עם השערות? מיד גירה בו את הדוב, מיד הגיע אשת פוטיפר. שערות מושכות עבירות. אז מה אתה אומר, מה ראית להשחית שערך זה הנאה? השאלה הייתה צריכה להיות, ברור לו, מה ראית להשחית שערך זה הנאה? זה השאלה שכל אחד שואל את עצמו. רבותיי, מה מצא שמעון הצדיק שהוא לא אכל אשם נזיר טמא, חוץ מזה? מה יש לו אקסטרה? מי אמר לך שהוא לא התחרט? מי אמר לך שהוא לא התחרט? מה, הוא עכשיו נטמא, ועכשיו הוא בא לסרק את הספר את השערות שלו, אז מה קרה? מי אמר לך שכאן זה לא יהיה חולין בעזרה? מאיפה כאן הדבר הזה שמונח כאן? טוב, ראיתי דבר פלא, שאחד המפרשים אומר, בירושלמי ישנה גרסה, אמרתי לו, רשע, מה אתה מפחד בדבר שאינו שלך? לא כתוב מה אתה מתגאה, בירושלמי כתוב מה אתה מפחז. אמרנו מקודם שהשאלה היה, שאם הוא מדבר על עניין של תאווה, הוא לא צריך לומר מה אתה מתגאה, הוא צריך לומר מה אתה מתאווה. אז זה שאלת המהרש"ו. הבר מוישה מאוז'רוב אומר שכל מי שמתגאה לבסוף נופל בעריות. זה הדרך של היצר הרע, כך אומרת הגמרא גם בסוטה דף ה'. בא ירושלמי ואומר, אמרתי לו רשע, מפני מה אתה מפחז בדבר שאינו שלך? אומר קורבן העדה, כלומר בעולם הזה שסופך למות ולעזוב לאחרים חילם, מה אתה מתגאה? אתה הולך מפה, תשאיר פה את כל הרכוש שלך, שום דבר לא יישאר לאף אחד. הנה מי, על שעורותיו אמר כן. הוא אמר לו, מה אתה מפחד? רשע, למה אתה מתגאה? אמר כן על השערות שלו. למה? אמר שאינם של היצר הרע. הוא אומר, השערות שלי, גם אחרי שאני מת, הם לא שלי. למה? כותב הספר, קורבן העדה, לפי ששערותיו של אדם ממשיכים לגדול גם אחרי מותו. דבר פלא, האדם מת, ממשיך לגדול השערות. נו, חשבתי שזה משהו חדש, אבל ראיתי רבינו בחיי בפרשת השבוע. אומר רבינו בחיי, והוזר הנזיר בתגלחת, לפי ששערותיו של אדם הם כוחו, וכן בשמשון, אם גילחתי ושער כוחי, ואין להם סוף לשערות, והם גדלים כל ימי חיי האדם, ואף לאחר מותו, אם יעמוד הגוף במקום לך, ימשיכו השערות לגדול. דברי רבינו בחיי, דבר נפלא. חשבנו זה דבר חדש, אבל יש הזה הגאות הבח. הגאות הבח, בבובבסרה קוף נון דלת. הוא כותב שסימנים עשויים להשתלות לאחר שאדם נפטר. הוא מפורסם הדבר, כותב הבח, שהשערות יאריכו לאחר מיתה. אחרי שבן אדם מת, אתה מוצא אותו אחרי זמן, השערות שלו ממשיכים לגדול. ותוספות, בבובבסרה קוף נון דלת, מביא רבנו תם, שבחייו היו שערותיו לבנות, ולאחר מיתה הפכו שערותיו לשחורות. חשבנו בדיוק להפך, מי שהיה שחור נהיה לבן, הוא אומר בדיוק להפך.
יפה, לכן הוא אמר לו, מה אתה מתגאה בעונם שאינו שלך? כי הרי השערות, מה הוא מתגאה? בשערות? השערות לא שלך, למה? גם אחרי שאתה מת זה ממשיך לעבוד, אז זה לא שלך, כי אתה כבר מת. לכן הוא אמר לו, מה אתה מתגאה בעולם שאינו שלך? כך מביא גם המגדים חדשים. טוב, רבותיי, למדנו את העניין, ואנחנו בעזרת השם רוצים להיכנס לסוגיה עם פירושו של המהרש"א. הפירוש של המהרש"א, כמדומני אמרנו אותו כבר פעם, אני רק רוצה לחזור עליו, ואיך שאני רוצה לחזור עליו, אני רוצה לחזור עליו מכיוון אחר בעזרת השם, וללמוד אותו בסייעתא דשמיא. אני אומר את הדברים בשפה שלי, במהרש"א זה כתוב קצת אחרת. שואל המהרש"א, למה כתוב שהנזיר הזה היה מן הדרום? מה אכפת לך מן הדרום, מן הצפון, מה מונח בזה? אומר המהרש"א, חז"ל הקדושים רוצים לומר לנו, חז"ל הקדושים רוצים לומר שהנזיר הזה היה תלמיד חכם. איך יגידו לך שהיה תלמיד חכם? אומרים, הנזיר הזה היה מן הדרום. והגמרא בבבא בתרא אומרת, אתה רוצה להחכים ידרים, וסימנך, אומרת הגמרא, מנורה בדרום. אז באים חז"ל ואומרים לנו, מעשה בנזיר אחד שבא מן הדרום. מה זה בא מן הדרום? שהיה תלמיד חכם. מה הוא עשה? יום אחד, אני אומר את זה בלשון שלי, יום אחד הוא בא לאבא שלו. אבא שלו היה בעיר שלו. ואותו תלמיד חכם, ניקח לדוגמה, היה ראש ישיבה חשוב. היה לו בעיר שלו, הוא היה ראש ישיבה, והיו לו 100 תלמידים, 200 תלמידים, ברוך השם. נו, מה לעשות? הראש ישיבה עם שערות ארוכות. ניקח לדוגמה שהראש ישיבה הזה היה נזיר. ניקח לדוגמה, ראש ישיבה נזיר, קדוש. לא שותה יין, לא נטמע למתים, ברוך השם. יהודי קדוש, והראש ישיבה הזה היה נזיר, והיו לו שערות ארוכות. גם שערות ארוכות היו לו, והיו לו תלמידים, מה לעשות? היה ראש ישיבה נזיר. הוא מגיע לאבא שלו לבקר אותו בצהריים, נגמר הסדר א', נגמר מנחה, הוא מגיע לבקר את אבא שלו, ואבא שלו אומר לו, ינקלה, כמה טוב שבאת. אומר, מה קרה אבא? אומר, אל תשאל, קמתי בבוקר עם כאבי גב, לא יכול לזוז מהמיטה, הכבשים בחצר, צריכים להוציא אותם למירה, לקחת אותם לשתות מים מהמעיין, אני לא יכול, לא יכול לזוז, לא יכול לזוז, טוב שבאת, הוא אומר, לא ידעתי כבר מה אני עושה. נו, הרב הצדיק רוצה לזכות במצוות כיבוד אב ואם, אז מה הוא עושה? הוא אומר, אבא, מה צריכים לעשות? הוא אומר, תראה, לך לחצר, יש שם כובע של מקסיקני גדול, שלא תחפל מכת שמש על הראש, זה סכנת נפשות, בחוץ 40 מעלות חום, קח איתך ממייה, יש ממייה בתוך המקפיא, יש לך ממייה, קח אותה, תקשור עליך את הממייה, קח לך מקל, יש חליל בחצר, קח איתך חליל, כי הם אוהבים שירים, הכבשים האלה, קח איתך ולך בבקשה למירה, חצי שעה, שעה, תשקה אותם, יש שם המעיין, וחזרה, שעה, לא יותר, לא ביקשתי, אתה יכול לקחת איתך גמרא, תלמד שמה, נו בסדר אבא, ברוך השם זכיתי במצוות כיבוד אב ואם, פיין. מוריד את הפרק שלו, מוריד את הכובע, תולה את שניהם על הקולב, שם את הכובע המקסיקני, לוקח מקל, חליל, לוקח גמרא, יוצא לדרך. איך שהוא פותח את השער, כל השלושים כבשים בורחים, ברוך השם, רצים לכיוון המירה, סייעתא דשמיא, כבשים, עיזים, הולכים ברוך השם, יופי. נו, הוא עם הכובע סומבררו, בסייעתא דשמיא, יש לו כובע מקסיקני, ויוצא לדרך. הוא מגיע למעיין, הוא הולך להשקות, למלות את השוקת מים. הוא מגיע למעיין, והוא מסתכל בפנים, הוא רואה, לא פחות ולא יותר, ראש ישיבה ל-250 תלמידים עם כובע מקסיקני ומקל וחליל. רק זה מה שחסר לו אם מישהו עובר פה עם מצלמה. הוא גמר את הקריירה. גמר את הקריירה שלו. אי אפשר לשים יותר את התמונות שלו בסוכה. מה תשים? תשים תמונה שלו בסוכה? זה לא... עם כבשים, זה לא עובר מסך, מה קרה לך? גמר, מי הולך ללמוד אצלו? גמר את הקריירה. מה יגידו, רואה כבשים? אוי והשם ירח. גמר את הסיפור. מה יש לך? מה קרה? כיבוד אב. לך תחפיר, מרן, ראש הישיבה, הלך לראות כבשים במצוות אבא שלו. תשים שלט. עזוב, אומר, מה קרה לך? תפוס את הכבשים, תכניס אותם מהר לדיר, נגמר הסיפור, רק חסר לך פה שיעבור איזה צלם ויעשה מזה תמונה. אתה גמור. זה מי מדבר איתו? מי מדבר? היצר הרע שנמצא בבועה שלו בתוך המים. אתה עם כובע מקסיקני, עם כבשים? אתה מבין מה אתה עושה? אתה בסדר אתה? עד שבנית את הישיבה, נדבך אגבי נדבך, הבאת חיזוקים עד שזכית לשם, אתה גם ראש ישיבה וגם נוזיר.
שתי מעלות ברוך השם יש לך, בסייעתא דשמיא, אתה רואה צאן? מה עובר עליך? ככה מדבר איתו היצר הרע, ואז הראש ישיבה תופס את עצמו ואומר לו, רשע! למה אתה רוצה לתורדני מן העולם? ומה לתורדני מן העולם? אומר המהרש"א, אמר לו, אתה רוצה שאני לא אכבד את אבא שלי? מה המצווה שהתורה מבטיחה להאריך חוץ יומים ושעונים? כיבוד אב ואם. למען יאריכון ימיך. אתה רוצה שאני אגיד לאבא שלי לא, ואז מה יהיה? אני אעבור על מצוות כיבוד אב ואם? אתה רוצה לתורדני מן העולם? רשע, הוא אומר לו. למה אתה מתגאה בעולם שאינו שלך? אתה מכניס אותי לגייבה שלא מתאים לי להשפיל את כבודי? בשביל מה? כי אבא שלי אמר לי וזה לא מתאים לי? רשע שכמותך. אתה מבקש שתורדני מן העולם? מיד העבודה אני נשבע. אני הולך להוריד את השערות, אני הולך להוריד כי זה מביא אותי לגייבה. מכניס אותי, אומר, אתה נזיר, אתה אדם חשוב, לא מתאים לך. העבודה שאגלך לך. עד כאן דברי המהרש"א. רבותיי, המפרשים שואלים שאלה נכונה. מי הכריח את המהרש"א לפרש כזה פירוש? נכון, למהרש"א היו שתי שאלות. א' כל, למה זה נזיר מן הדרום? ושתיים, למה הוא אמר, למה אתה מתגאה בעונם שלא שלך? אם אתה מדבר שהיצר פיתה אותו לתאווה, מה היה צריך לומר? למה אתה מתאווה בעולם שאינו שלך? אם כתוב למה אתה מתגאה, סימן שהסיפור אחר לגמרי. ולכן הגיע את המהרש"א ללמד שהסיפור הזה מדבר בכיבוד אב ואם. ואנחנו רוצים להבין מה רוצה המהרש"א בכל הסיפור הזה. כדי להבין את הדברים, נעמוד ברשותכם על סיפור נפלא. ונוסיף עוד מילה אחת שכותב המהרש"א, מילה אחת שכותב המהרש"א, שנביא אותה בעזרת השם בסוף השיעור. אני רוצה לדבר על אדם אחד שמצד אחד מדברים עליו כאילו היה אדם המושלם ביותר בבריאה, ומצד שני כולנו יודעים ששמו רחמנא ליצלן נזכר לא טוב בעולם. האדם שעליו אני הולך לדבר קוראים לו אבשלום, זה השם שלו, אבשלום. סיפורו מופיע בשמואל ב', החל מפרקים י' ב' עד י' ח', מדבר הנביא בהרחבה על אבשלום. אבשלום, כידוע לכולם, היה בן של יפת תואר. אמא שלו, קוראים לה מעכה, היא הייתה בת של תלמי מלך גשור. דוד המלך לקח אותה במלחמה, והיא התגיירה, ונולדו לה שלושה ילדים. אחד קראו לה תמר, אחד קוראים לו אבשלום, ואחד קוראים לו אמנון. הסדר הוא תמר, אמנון ואבשלום. ייתכן שעוד אני אדבר רק עליהם. טוב, אבשלום הזה, חז"ל הקדושים אומרים, אני אקרא פסוק בדברי הנביא בשמואל ב' פרק י"ד: וכאבשלום לא היה איש יפה בכל ישראל להלל מאוד, מכף רגלו ועד קודקודו לא היה בו מום. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, מה פירוש לא היה בו מום? כשאתה קורא לא היה בו מום, מה פירוש הדבר? שיש לו שתי אוזניים ושתי עיניים וגרון? לא, לא היה בו מום מכף רגלו ועד קודקודו, פירושו של דבר, בשום איבר לא עשה עבירה. היה מושלם, מושלם. מקודקודו ועד כף רגלו. לא ברגליים, לא בידיים, לא באף, לא באוזניים, לא בפה ולא במחשבה. אדם מושלם מבחינה רוחנית. אומר הזה הרב צדוק הכהן מלובלין בספרו ישראל קדושים דף חו, וכי אבשלום לא היה איש בכל ישראל להלל מאוד מכף רגלו ועד קודקודו, לא היה בו מום, ובוודאי הכוונה משהו מום רע על האמת אצל התוירו, דהיינו חיסרון וקלקול בקדושת שום עבר, כי היה בתכלית השלמות. אומר הבר מוישה מאוזרוב, גמורה בנוזיר דף ד' עמוד ב', אבשלום נזיר עולם היה. אבשלום קיבל על עצמו להיות נזיר עולם. זה נזיר לנצח. מותר לו להסתפר אחת ל-12 חודשים, אומרת הגמרא. פעם ב-12 חודשים מותר לו להסתפר. אחרי שהוא מקבל שערות של 15-20 סנטימטר, הוא יכול להוריד אותם אם הוא רוצה אחת ל-12 חודשים. הוא צריך להביא קורבנות, כמו שאומר הרמב״ם בפרק ג' מלכות נזירות הלכה י"ב. רבותיי, אבשלום התרומם למדרגה כזאת של אדם מושלם, אדם מושלם כזה שנזר אלוקיו על ראשו לנזירות עולם, לא לחודש. אומר הבר מוישה מאוזרוב, אתה יודע מה פירוש נזיר עולם? נזיר עולם זה אחד שפריש את עצמו מכל ענייני העולם הזה,
זה לא נזיר לחודש. אמרנו, ואחר ישתה הנזיר יין, הוא יתרומם במהלך חודש, אז יש תקווה שכל החיים שלו ימשיך להתרומם. הוא קיבל על עצמו נזירות עולם. עליו נאמר כי נזר אלוקיו על ראשו, כותב אבן עזרא, ודע כי כל בני האדם עבדי תאוות העולם, והמלך באמת שיש לו נזר ועטרת מלכות בראשו, שהוא חופשי מכל התאוות, הוא נזר אלוקיו על ראשו. אומר רבי מוישה מאוז'ר, בוא נלמד ביחד פסוק, שחז"ל הקדושים מביאים בפרשה שלנו. אומרים חז"ל, איש או אישה כי יפליל ינדור נדר נזיר להשם. אומרים חז"ל על פסוק בשיר השירים, שוקב עמודי שש. מה זה שוקב עמודי שש? שוקב זה העולם שנשתוקק הקדוש ברוך הוא לברותו, כמו שנאמר, ועלי תשוקתו. רצה לומר, אומר רבי מוישה, שהקדוש ברוך הוא השתוקק לברוא האדם, שכל יושביו ימנעו את עצמם מללכת אחרי תאוות ליבם, לא רק בדברים אסורים, אפילו בדברי רשות. ולפי זה הנזיר הוא אותו אחד שבגללו משתוקק הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם, ועליו נאמר ועליו תשוקתו. על הבן אדם הזה, אליו אני משתוקק, זה המעלה של הבן אדם שאני משתוקק אליו. דהיינו, שכל תשוקתו של הקדוש ברוך הוא למה? לאנשים שחיים בעולם הזה ויודעים להפריש את עצמם מהתאוות בעולם הזה. אף על פי, אומר הספר באר משה, אף על פי שאבשלום היה בן אשת יפת תואר, וידוע לכולם שהוא נולד, מה שנקרא, עם פגם, הוא הצליח להתרומם לדרגה כזאת שמה? שלא היה בו מום מקודקודו ועד כפות רגליו. היה אדם מושלם. רבותיי, הוא קיבל על עצמו נזירות עולם. מתי זה קרה? הוא היה אצל הסבא שלו, היה אחרי שהוא הרג את אמנון, הוא הלך לסבא שלו, גשור, היה שם 3 שנים, ואחרי זה הוא חזר בחזרה, הוא אמר, אני מקבל עצמי להיות נזיר. למה הוא קיבל נזיר? יש על זה כמה פירושים, אבל הוא קיבל על עצמו להיות נזירות עולם. רבותיי, מופיע בפסוק, בשמואל ב' בפרק י' ד', ובגלחו את ראשו היה מקץ ימים, לימים אשר יגלח כי כבד עליו, וגילחו, ושקל את שיער ראשו 200 שקלים באבן המלך. הוא שקל פעם אחת, הסיר את שיער ראשו, זה שקל 200 שקלים באבן המלך. הגמרא בסוטה, בדף י' עמוד ב', מסבירה שבטבריה ובציפורי היו אבן מיוחדת כזאת, ששם היו שוקלים את המשקל. חתיכת משקל היה לאבשלום בשערו. רבותיי, אני רוצה להיכנס לעוד כמה יסודות לפני שנסגור את הכל. אומרת הגמרא סוטה דף י', תנו רבונון, 5 נבראו מעין דוגמה של מעלה. 5 נבראו בצורתם מעין דוגמה של מעלה, תכף נראה מה זה דוגמה של מעלה. וכולם לקו בהם. כל אחד שקיבל כוח מיוחד חטף מכה באותו דבר שהוא גדל. מי? שמשון בכוחו, שאול בצווארו, אבשלום בשערו, צדקיה בעיניו, עשה ברגליו. 5 אנשים קיבלו כוח מעין דוגמה של מעלה. מה זה מעין דוגמה של מעלה? בא פרקי דרב אליעזר בפרק נ"ב. 6 נדמו לאדם הראשון. עכשיו אתה מבין מה זה מעין דוגמה של מעלה. 6 נדמו לאדם הראשון. וכולם נהרגו. אף אחד לא מת מוות טבעי. כולם נהרגו. שמשון בכוחו, ונהרג בכוחו, הפיל את הבניין, נחת עליו. שאול בקומתו, היה גבוה מאוד בקומתו, מה קרה הוא? הוא נפל על החרב והרג את עצמו. עשאל במרוצתו, ונהרג במרוצתו. יושיהו בנחיריו, ונהרג בנחיריו. יושיהו היה מועמד להיות משיח, עם ישראל כונן עליו, מה? רוח אפינו, משיח השם, דיברו על הנחיריים שלו. צדקיהו בעיניו, צדקיהו היה חזק בעיניו, אומרים חז"ל, שהאויבים תפסו אותו. איך תפסו אותו? הוא הרי רץ אחרי צבי שם במערה, תפסו אותו, אתם יודעים מה עשו איתו? תפסו ברזלים ושיבדו אותו בעיניים, נכנסו בתוך העיניים, והעיניים שלו לא התעברו, לא התעברו, לקחו לונביות ותחפו אותם בתוך העיניים שלו, והוא לא התערב, לא התעבר. אתם יודעים מתי הוא התערב? מתי הוא התעבר? אתם יודעים מתי? כששחטו את הילדים שלו לעיניו, אז הוא התעבר. עיניים שאתה דוחף בהם לונביות, אתה דוחף בהם חרבות, הוא לא נתעבר. זה עיניים, אין דוגמה של מעלה. צדקיה המלך, אבשלום בשערו ונהרג בשערו. אומר הרד"ל, וזהו מה שאמרו בגמרא במסכת סוטה,
חמישה נבראו מעין דוגמה של מעלה, כי האדם קודם החטא הייתה קומתו שלמה בצלם ובדמות מעין דוגמה של מעלה. אומר הרד"ל, אדם, אלה החמישה שמנו כאן, או שישה שאומרים לך פרק דרב לזר, היו כמו האדם הראשון לפני החטא, שהאדם הראשון היה חטא, היה בצלם אלוקים ברא את האדם. אומר הפירוש ולא עוד אלא, לרבי אליהו הכהן מזמיר, שישה נדמו לאדם הראשון וכולם נהרגו, שהאדם הראשון היה מעין דוגמה של מעלה, ביופי עבריו ותיקוניו וגידוליו, ואלו ראשי הדורות, כל אחד נדמה לאחד מראשי איברים של אדם, וכולם נהרגו בהם. כל אלה שנבראו מעין אדם הראשון, בסוף כולם נהרגו. אומרה ולא עוד אלא, בשביל אותו עבר שנדמה לאדם הראשון. ולמה? כדי לתקן קצת מחטאו, כי כיוון שנתבזה האיש שיש לו דבר אחד דומה לאדם, בהריגתו מגיע ביזיון האדם הראשון כאילו בעצמו נהרג. רבותיי, למדנו שכל אחד מהמנויים כאן, או החמישה בגמרא, או שישה בפרקי דרבי אליעזר, דבר אחד, אבשלום קיבל את השערות של אדם הראשון. השערות של אדם הראשון היו אצל אבשלום. אומרת הגמרא בסוטה, אבשלום נתגאה בשערו. נתגאה בשערו, ומה קרה לו? נתלה בשערו. כך אומרת הגמרא במסכת סוטה. טוב, נפלא ביותר. אחרי שלמדנו את היסוד הזה, אומר רבי משה מאוז'רוב, מה קרה לו? אתה מדבר על בן אדם שהיה מושלם. אתה מדבר על בן אדם שמקודקודו ועד רגלו אין בו מום. אז מה קרה לו? מה פתאום אבשלום נתגאה בשערו, מה קרה לו? עובר הספר בר משה מאוז'רוב, אני רוצה להגיד לך מה קרה. אבשלום, אם הוא היה ממשיך בדרך שלו, ייתכן שהוא היה מלך ישראל ולא שלמה. למה? כי הגמרא אומרת במסכת ברכות, אומרת הגמרא, כל הדוחק את השעה, השעה דוחקתו. מי שדוחף בכוח, הוא בסוף נדחף החוצה. מי זה הדוחף בכוח? אומר רש"י, כגון אבשלום, שביקש שימלוך בחוזקה, משמע מדברי רש"י, שאם זה לא היה בצורה הזאת, אולי היה דוחק את השעה, אז מי היה מלך? הוא בעצמו. מה קרה? אומר הספר בר משה מאוז'רוב, דע לך, אבשלום עלה ונתעלה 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 והגיע לפסגות עד שנהיה נזיר עולם. נכון, היה לו טענה, למה הרג את אמנון? לא ניכנס כרגע. היה לו ויכוח, היה מותר לו, לא ניכנס לסוגיה. עשה את מה שעשה. הגיע אחיתופל, ומה אמר לו? אתה צריך להיות מלך, אתה ראוי להיות מלך, אתה נראה יפה תואר, אתה יש לך דמות של מלך, אתה צריך להיות המלך. נו. מה הבעיה? הבעיה היא שהוא נולד מאשת יפה תואר. גם זה לא בעיה, גם את זה אפשר לפתור, כי מה שנאמר שלא ממנים גר, לא ממנים אם הוא לא בן של מלך. אבל כאן אתה מלך בן מלך, אפשר לפתור את זה. טוב, נפלא ביותר. רבותיי, הוא בא לאבשלום ואמר לאבשלום דבר אחד. אם אתה רוצה להיות מלך, אתה צריך לגייס את העם. אז הוא הלך, החתים את אבא שלו שילוו אותו מכל שבט שתיים, כל מה שכתוב, אסף מסביבו אנשים. אמר לו אבשלום, זה לא מספיק. אתה צריך לעשות פריימריס, מה שנקרא בשפה שלנו היום. צריך ללכת ולאסוף אנשים שיבחרו בך, שיהיו מה שנקרא בעדך, ליצור אהדה ציבורית. איך יוצרים אהדה ציבורית? כל אחד שאתה פוגש, שלום אדוני, איפה אתה? איך אתה מרגיש? מה שלומך? יש בעיות? בבקשה, הנה הכרטיס שלי, אבשלום בן דוד, בבקשה, כל מה שאתה רוצה, מספר טלפון שלי, 24-6, אני עונה, הכל בסדר גמור, בבקשה, מתי שאתה צריך, אני ארשו אותך. אומר הנביא, והיה בקרב איש להשתחוות לו, ושלח ידו והחזיק לו, ונשק לו. כל בן אדם שבא, שלום עליכם, מה שלומך? יופי, בראבו. ויעש אבשלום כדבר הזה לכל ישראל, אשר יבואו למשפט אל המלך, ויגנוב את לב אנשי ישראל. אנשים אמרו, איזה ענב, איזה ענב, אתה רואה בן של מלך, אבשלום, נזיר עולם, אדם, איך הוא משפיל את עצמו בפני כל אחד, מחבק כל אחד, אוהב כל אחד, איזה בן אדם. למעשה, למה הוא עשה את זה? מה הוא עשה את זה? הוא רצה ללכת את המלוכה, זה מה שהורו לו לעשות. מלבד הכנעתו החיצונית בפני כל אחד, הוא הסתתף באיצטלה של חסידות. מה הוא עשה? והשכים אבשלום ועמד על יד דרך השער, והיא כל האיש אשר יהיה לו ריב לבוא אל המלך למשפט, ויקרא אבשלום אליו ויאמר לו, מאיזה עיר אתה? סליחה, מאיזה שבט אתה? מאיזה עיר אתה בא?
ויאמר מאחד שבטי ישראל עבדך, מה זה אכפת לך מאיפה אני? מאחד השבטים. ויאמר אליו אבשלום, ראה דברים טובים ונכונים ונכוחים, ושומע אין לך מאת המלך. ויאמר אבשלום, ישימני שופט בארץ, ועלי יבואו כל איש אשר יהיה לו ריב ומשפט. והזדקתיו. אני אסביר את הדברים על פי מה שאומר האלשך. אומר האלשך הקדוש, הוא בא לאנשים ואמר, סליחה, מאיפה מקום אתה? מאיפה אתה אדוני? אז הוא אומר, אני משבט זבולון, לחוף ימים ישכון. אומר, יפה מאוד. ואל מי אתה, מה באת לפה? הוא אומר, אני באת, יש לי דיון אצל המלך. מי הבר פלוקטה שלך? עם מי אתה? עם מי לך ויכוח? אומר, אחד משבט יהודה. משבט יהודה, אומר, חבל על הזמן. חבל על הזמן, אתה מפסיד, עזוב, חבל על הזמן. יחייבו אותך בהוצאת משפט, לך הביתה. אומר לו, למה אתה אומר ככה? אבא שלי הוא משבט יהודה. אם אבא שלי משבט יהודה, אתה סגור. אין, הוא יש לו מה שנקרא, הוא מחובר לשבט יהודה. נגמר הסיפור. אמר לו אבשלום, ראה דבריך טובים ונכוחים. ככה היה צריך להיות, שאין הבדל בין שבטי ישראל. אבל מה אני יכול לעשות? מה אני יכול לעשות? המלך בעצמו אוהב את מה? אוהב את שבט יהודה. מי ייתן, הוא אומר, ומה? מי ייתן לפני שופט? הלוואי ואני אהיה שופט. אני נטול אינטרסים. אני לא מחבב לא את יהודה ולא את זבולון, אצלי כולם שווים. לא רק זה, הוא מחזר, אתה יודע מה הוא עשה? כתוב שדוד המלך עשה משפט וצדקה. הוא מחזר, מה זה משפט וצדקה? הוא היה דן בן אדם, ומורה שאני, אני לא צודק, והעשיר צודק, הוא היה מחייב את העני לשלם. ואחרי שאני אשלם, אין לו כסף, אז מה הוא היה עושה? הוא בא לעני ונותן לו כסף. איזה מעשה של דוד המלך? עושה משפט וצדקה. אתם יודעים מה אבשלום עשה עם זה? אמר, תשמע, הוא לא יודע לפסוק. הוא מפחד מהעשירים, הוא אומר לעשירים, אתה צודק, אומר לעניים לשלם, למה? הוא רוצה להתחיל עם הטייקונים? הוא לא נוגע בהם, ואז אחרי זה הוא בא לעני, אומר, קח מטפה, הכל בסדר, קח, שילמת, הכל בסדר. הוא לקח את המעשה הכי אציל של דוד המלך, ומה עשה איתו? הלך ועשה, רבותיי, אם אני אהיה שופט, אני אצליח לשפוט כמו שצריך, אומר אבשלום. אומרים חז"ל במחילתא במשפטים, אומרים חז"ל בתוספתא בו בקמא, פרק ז' הלכה ג', שבעה גנבים הם, שבע גנבים הם. מה זה שבע גנבים? רק בממשלה יש יותר משבע. מה הכוונה שבע גנבים? שבע גנבים הכוונה לשבע סוגי גנבים. מי זה הגנב הראשון שמופיע בחז"ל? גונב דעת הבריות. גונב דעת הבריות, שגונב דעת בני אדם, מי זה? אומרים חז"ל, גונב דעת בני אדם, אם היה יכול, היה גונב דעת עליונה. אומרים חז"ל, מי זה גונב דעת הבריות? מי הדוגמה לזה? זהו אבשלום, שנאמר ויגנוב אבשלום את לב אנשי בני ישראל. אומרים חז"ל על פסוק בספר שמואל ב' פרק י"ח, ויקח שלושה שבטים בכפו ויתקיים בלב אבשלום. ואחר שהשלום מת, תקעו בו שלוש שבטים, שלוש מקלות. למה? אומרת הגמרא, סוטה דף ט' במשנה, ולפי שגנב ג' לבבות, לב אביו ולב בדין ולב ישראל, לפי כך נתקעו בו שלוש שבטים, הכניסו לו שלוש מקלות, חוץ מזה שאחרי זה תקעו בו חרבות. זה מה שעשו לאבשלום. רבותיי, מה קרה? קרה דבר נורא, אבשלום הצדיק, שהיה מושלם מכף רגלו ועד קודקודו, אבשלום שלא היה בו מום, אבשלום שהגיע להיות נזיר עולם, אבשלום רודף אחרי אבא שלו להרוג אותו. למה? כי הוא רוצה למלוך. למה? כי אחיתופל מחמם אותו ואומר, בבקשה, לך תילחם באבא שלך. כמה חודשים ברח דוד המלך? אתם יודעים כמה חודשים הוא היה מחוץ לבית? שישה חודשים. שישה חודשים דוד המלך בורח, חיבר על זה מזמור. מה? בבורחו בני אבשלום בנו. רבותיי, מה קרה? אבשלום הזה רצה למלוך, אמר לו אחיתופל, אתה ראוי למלוך, תארגן אנשים שיתמכו בך, תהרוג את אבא שלך ואתה תהיה מלך. אומרים חז"ל, אתה יודע מה התוכנית של אחיתופל? אחיתופל היה לו תוכנית שאחרי שאבשלום יהרוג את דוד, יבוא אחיתופל ויהרוג את אבשלום. למה? כי הוא הרג את אבא שלו, ואז מי יהיה מלך? אחיתופל. ואז כאשר אבשלום לא שמע לו, מה עשה אחיתופל? התאבד. זהו. התוכנית שלו נגמרה באחת, כל התוכנית לא הלכה, חנק את עצמו. מה הסיפור שחנק את עצמו? אולי פעם נדבר על זה. רבותיי, זה סיפורו של אבשלום בסייעתא דשמיא. רבותיי, למדנו מכאן שאבשלום
היה בשערותיו מעין דוגמה של מעלה. אבשלום היה בשערו מאדם הראשון לפני החטא. זה אבשלום. אבשלום אין בו מתום, אין בו שום דבר. מכף רגל והראש, זה אבשלום. בסוף מה קרה? הלך ומרד באבא שלו. למה? כי הוא רצה למלוך. מרח באבא שלו, פגע בכבודו של אבא שלו. אבא שלו ברח מהבית, חצי שנה התחבא בכל מיני מקומות, עד שהגיע זמנו של אבשלום להסתלק מן העולם. רבותיי, אבשלום עומד להסתלק מן העולם, ואיך הוא מת אבשלום? אתם יודעים איך הוא מת אבשלום? אבשלום אומר הפסוק, אני אקרא לכם את הפסוק, מה קרה לאבשלום. אבשלום הולך תחת עץ, אומרים חז"ל, אבשלום נתגאה בשערו, לפיכך נתלה בשערו, נחזור בחזרה. אנחנו יודעים של מי השערות האלה של אבשלום. השערות של אדם הראשון לפני החטא, זה מה שכתוב כאן. אומרים חז"ל, שמואל ב' פרק י"ח, פסוק ט', ואבשלום רוכב על הפרד, ויבוא תחת שובך האלה הגדולה, ויחזק ראשו באלה, ויותן בין שמיים ובין הארץ, והפרד אשר תחתיו עבר. מה קרה לאבשלום? אבשלום היה לו שיער גדול, נזיר עולם. הוא רוכב על פרד. פרד כידוע לכולם זה החלאה של סוס וחמור. זה דבר שאסור לרכב עליו בכלל. מה היה? לדוד המלך הייתה פרידה, והפרידה הזאת כתוב בחז"ל הייתה לו מששת ימי בראשית. וכתב דוד המלך בצוואה שלו. מה הוא כתב בצוואה? והרכבתם את שלמה בני על הפרידה אשר לי. אני מוריש לו את הפרידה שחז"ל אומרים שהייתה אצלו מששת ימי בראשית. הוא רוכב על הפרד, הוא רוכב והשערות שלו מתבדרות ברוח ונתפסות בעץ האלה, והוא תפוס למעלה. הוא תפוס למעלה, לא יכול לזוז ימינה או שמאלה, הפרד לא חיכה, הפרד הלך. הפרד המשיך לרוץ, אומרים חז"ל, יש לו כוחות מיוחדות את הפרד, מה? מצד אחד הוא יכול לשאת מסעות כמו חמור, ומצד שני יודע לרוץ כמו סוס, זה מה שנקרא משודרג. והמשיך לרוץ ותקע אותו ככה באוויר. נו, מוצא את עצמו עכשיו אבשלום בין מה? בין שמיים לבין הארץ. מה הוא צריך לעשות עכשיו? מה הוא צריך לעשות? להוציא חרב, ומה לעשות? לחתוך את השיער. זה הדבר הכי פשוט צריך לעשות, לא? ואז מה? ואז הוא משוחרר? אומרת הגמרא, שוק על סף סירה, ביי למפסקי, יוציא את החרב מהכיס ורצה לחתוך את השיערות. תנא דרבי שמואל, באותה שעה נבקע שאול מתחתיו. באותו רגע הוא רואה למטה מתחתיו, הגיהנום פתוח. אומר הפרקי דרב אליעזר, אבשלום גיבור כוח היה במלחמה, והייתה חרב צמודה על מותיו, ומפני מה לא שלף חרבו וקרת את שיער ראשו וירד, אלא שנפתחה גיהנום מתחתיו. אמר, מוטב לי להתעלות בשערי ולא לרדת לאש של גיהנום. אומר הרד"ל, מוטב לי להתעלות בשיער ראשי ואהרג מעבד אבי והתכפר לי על ידי מיתתי בעולם הזה. למה? עד שקיבלתי עליי את הדין. רבותיי, איזה גיהנום נפתחה למטה? מאיפה מגיע הגיהנום פה מתחת עץ האלה? אומר הרד"ל, אתה יודע איזה גיהנום נפתחה? הגיהנום של קורח. הבור שבו נבלע קורח נפתח מתחתיו. למה? קורח חלק על משה רבנו, והוא חלק על דוד המלך, נפתח הבור מתחתיו. הוא אמר, אני לא נכנס לבור. קורח נכנס לבור, אני לא נכנסתי לבור. מה הוא עשה? נשאר תלוי. עד מתי? עד שהרגו אותו. וחתכו את ראשו, והראש שלו נפרד מהגוף, רחמנא ליצלן. רבותיי, מה עשה אבא שלו? מה עשה אבא שלו כשהוא שמע שהוא מת? מה עשה אבא שלו? אומר הפסוק בספר שמואל פרק י"ט, מופיע בגמרא בסוטה, דף י' עמוד ב', וירגז המלך ויעל על עליית השער ויק, וכך אמר בלכתו, בני אבשלום, בני בני אבשלום, מי יתן מותי אני תחתיך, אבשלום בני בני, והמלך לאט את פניו, ויזעק המלך קול גדול, בני אבשלום, אבשלום בני בני, שואלת הגמרא סוטה דף י' אנת מניה בני, למה? בני בני אבשלום, בני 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 אבשלום, אבשלום בני בני. שמונה פעמים! מה כל כך הרבה פעמים? אמרת כבר. אומרת הגמרא, שבעה דאסקי משבעה מדורי גיהנום. שבע פעמים להוציא אותו משבע מדורי גיהנום. ואידך, השמיני, איכא דאמרי דקר עברי שלגה בגופי, כדי לחבר בין הראש שלו לגוף, ואידך, אחד אומר, דעתי אלעלמא דעתי.
אחד אומר שהוא אמר עוד פעם כדי שהגוף שלו יתחבר ביחד עם הראש, ואחד אומר בגלל מה? כדי להביא אותו לחיי העולם הבא. רבותיי, איך אפשר להביא לעולם הבא? איך אפשר? אדם שעושה כאלה מעשים, מורד במלכות, מורד באבא שלו, איך אפשר להביא אותו לחיי העולם הבא? רואים המפרשים, אתה יודע למה? כיוון שאבשלום היה בן של דוד, ואבא שמחל על כבודו, כבודו מחול, לכן הוא צעק 8 פעמים בני, אמר אבא, ריבונו של עולם, אמנם אני מלך, מלך שמחל על כבודו, אין כבודו מחול, אבל עכשיו זה כבר אחרי מוות, ואני אבא שלו, ועל משהו פגעתי בכיבוד האב, אני מוחה לו. הוא אמר, אני מכריז עליי שהוא בני, למרות שהוא רדף אחריי להרוג אותי. אני מכריז עליו שהוא בני, ובזה שהוא קיבל על עצמו, ואמר, אני מוחה לו על מה שהוא עשה, אני אבא שלו ואני מוחה לו. אז זהו זכה להביא אותו למה? להוציא אותו משבע מדברי גיהנום, להביא אותו לחיי העולם הבא. אומר הספר דיברות צבי על מסכת נדרים, דבר נכון מאוד. אומר, עכשיו אתה מבין מה ששאלנו בתחילת השיעור, מה פתאום קורה לו? מה פתאום קורה לו? בני. מה פתאום בני? כדי להבין מה פתאום קורה לו בני, בוא נלמד ברשותכם רמה מפנו. והרמה מפנו מסביר לנו את כל העניין, והיא לנו כאן בסייעתא דשמיא הדבר נפלא. רבותיי, אמרנו שאבשלום נברא מה? מעין דוגמה של אדם הראשון. כותב הרמה מפנו בספר גלגולי נשמות, מערכת א' אות נ'. אבשלום, אבשלום אמרנו בשערו דומה למי? לאדם הראשון לפני החטא. אבשלום גידל את שערו, היה נזיר עולם. אבשלום, אבא שלו הוציא אותו מגיהנום, קרא לו 7 פעמים בני, פעם נוספת להביא אותו לחיי העולם הבא. אבשלום הזה חזר בחזרה לעולם הזה כדי לתקן את מה שהוא פגע באבא שלו. איפה הוא חזר בחזרה לעולם הזה לתקן את מה שהוא פגע באבא שלו? אומר הרמה מפנו, מעשה בנזיר אחד מן הדרום, שהיה טוב רואי ויפה עיניים, וקבוצותיו סדורות לו טלטלים. אתה יודע מי זה הבן אדם הזה שהגיע לשמעון הצדיק? בגלגול הקודם קוראים לו אבשלום. הוא הגיע לשמעון הצדיק, שמעון הצדיק זיהה אותו, ואמר, אבשלום, אתה טוב עיניים, אתה יפה תואר, יש לך קבוצותיו סדורות או טלטלים, מה ראית להשחית זה שערך הנאה? אתה הרי אבשלום, מה פתאום אתה רוצה להשחית את השיער? למה? כי השיער של אבשלום הוא דוגמה של מה? לשיער של אדם הראשון לפני החטא, מה ראית להשחית את שערך זה הנאה? בבקשה תסביר לי. אמר לו, רואה הייתי לאבא בירי, חזרתי בחזרה לעולם הזה לתקן את מה שפגעתי באבא שלי כשהייתי אבשלום, בן של דוד המלך, והלכתי למרוד בדוד המלך, בעצתו של אחיתופל, וגרמתי לאבא שלי לברוח מהבית. אמנם אבא שלי אמר בני, בני, בני 8 פעמים, והוציא אותי מהגיהנום. אבל אמרו, אבל פגעת בו, פגעת בו. אדם שפוגע באבא שלו, על עבירה של אבא שלו זה צד אחד, אבל גם פגעת בקדוש ברוך הוא שאמר, כבד את אביך ואת אמך. נתנו לאבשלום רשות לרדת חזרה לעולם הזה, והוא היה טוב רואי ויפה עיניים וקבוצותיו סדורות או טלטלים. הוא מגיע בחזרה, הולך לאבא שלו. מה עושה לו אבא שלו? אומר לו אבא שלו, בבקשה, קח כובע סומבררו, תיקח את העיזים החוצה ותלך תראה את הצאן. אם אתה רוצה לומר שדוד המלך היה רואה צאן, אז הוא אמר לו, בבקשה, תיקח את הצאן ועכשיו תעשה מה שאני הייתי, אני הייתי רואה צאן, בבקשה, עכשיו תיקח את הצאן ותלך תראה את הצאן. ראה את הצאן של אבא שלו, ואז הוא מסתכל בבבואה, יפה מאוד, ורואה את עצמו, מה? אתה הולך להתבזות להיות רואה צאן? אתה מן הדרום, אתה תלמיד חכם מופלג, איך אתה עושה דבר כזה? אתה הרי אין כמוך בחוכמה, איך הידרדרת? אמר לו, רשע! למה אתה מתגאה בעונו שלך? מה אתה רוצה? לתורדני מן העולם? כל מה שחזרתי לעולם הזה, בשביל מה חזרתי? לתקן את מה שפגעתי באבא שלי. אם אני עכשיו לא מתקן את מה שפגעתי באבא שלי, אני צריך לחזור עוד גלגול. מי אמר שאני מתגלגל עוד פעם? אולי גמרתי. אתה מבקש לתורדני מן העולם? אתה רוצה לסלק אותי מהעולם? מהתיקון שאני אמיר לעולם? רשע! אומר לו. רשע הוא פונה לסערות שלו. רשע!
למה אתה מתגאה בעולם שאינו שלך? מה כתוב בחז"ל? אבשלום נתגאה בשערו, ואבשלום נתלה בשערו. אז למי הוא אומר לו, רשע, למה אתה מתגאה? במי הוא קרא רשע? לשערות שלו. אתה השערות מה? ואבשלום נתגאה בשערו ונתלה בשערו. הוא פנה לשערות שלו, שבגללם הוא נתלה בסיבוב הקודם, ואמר, רשע, למה אתה מתגאה בעולם שאינו שלך? את זה הוא פנה. אז מי זה היהודי הזה? זה אבשלום. אם ככה בסייעתא דשמיא, כאן בגלגול הקודם הוא מרד באבא שלו. מה התפקיד שלו עכשיו אומר המהרש"א? לתקן את אבא שלו, בשביל זה הוא בא. אומר הרד"ק, וכאבשלום לא היה איש יפה. סמוך לסיפור הזה של המרד. מה זה בא לומר? כי כל המרידה שלו באבא שלו היה בגלל מה? בגלל שהוא היה יפה, זה מה שהוא רצה. והתראה ביופיו שהוא כזה יפה בשערות שלו, שהוא דומה לאדם הראשון, אז הוא חשב שהוא צריך למרוד בו. רבותיי, בפסיקתא כתוב, מפני מה נאמרו עשרת הדיברות ביחיד? אנוכי בעת בהם יחיד. מי זה בעת בהם יחיד? באנוכי בעת מיכה. בלא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. מי בעת? יחיד, ירובעם. בכבד את אביך ואת אמך בעת אבשלום, אומר מחז"ל. זה הביתה שהוא בעת בכבודו של אבא שלו. אם ככה בסייעתא דשמיא, ברגע שהוא חזר לעולם הזה, הוא חזר כדי לבדוק אותו כמה הוא מכבד את אבא שלו. לכן כשאבשלום מגיע אל אותו שמעון הצדיק, בגלגול הוא מגיע אליו ומה אומר לו? הוא לא שואל אותו למה יש לו שערות, כי שמעון הצדיק יודע מי נמצא מולו. אבשלום בגלגול, אולי הוא לא שואל אותו, למה יש לך שערות? הוא יודע שהוא אבשלום, אבשלום ששערותיו מעין אדם הראשון, אבשלום שנתגאה בשערו, ועכשיו בא מרד בשערו ונתלה בשערו. מה ראית להשחית שערך זה הנאה? למה? השערות שלך זה דוגמה, עוד אומר ישנה, אתה כמו דוגמה של מעלה, מה ראית להשחית את זה? אתה יודע למה? רואה הייתי לאבא, התפקיד שלי להיות רואה של אבא. אבא היה רואה של אבא שלו, הוא היה רואה את הצון של ישי, עכשיו אני רואה את הצון של דוד המלך, אני רואה את הצון הזה, ובא יצר הרע וביקש להשחית אותי מן העולם. מה? על ידי מה? הוא ביקש להעביר אותי מן העולם, אמר לי, אל תכבד את אבא שלך. אם אני לא אכבד את אבא שלי, הרסתי את כל הגלגול הזה שלשמו הגעתי לעולם. עם כל הגלגול הזה ששמו הגעתי לעולם, אני מאבד? אמר לו, אם ככה אתה הולך להעביר אותי מן העולם, זה מה שהוא פנה אליו. אם ככה רבותיי, אומר הספר דיברות צבי, דבר נכון מאוד. מאיפה אני יודע ששמעון הצדיק גילה אותו? אתה יודע מאיפה? שהוא פנה אליו בפעם הראשונה, מה הוא אומר לו? בני, מפני מה ראית להשחית שערך זה הנאה? בני, כמוך הרבו נודרי נזירות בישראל. למי קוראים בני? אמר לו שמעון הצדיק, אבא שלך קרא לך בני. כמה פעמים בני הוא קרא לך? 8 פעמים. לכן הוא פנה אליו בתואר הזה, בני, מפני מה רצית להשחית את שערך זה הנאה? אם אלה הדברים, בסייעתא דשמיא, אחרי שראינו את היסוד הנפלא הזה, אני רוצה לומר דבר נפלא. כדי להבין את הדברים, רק נקרא עוד קטע אחד. מהפירוש ולא עוד אלא של רבי אליהו כהן מזמיר. עלה בתעתי לומר, מכיוון שאבשלום נכשל בבורחו, הכיר בחטאו, וגמר לעצמו לקבל עונש הצער ביותו תלול ולמות כן, כדי למראה קצת מחטאיו על ידי המיטה, כי המיטה מחפרת, ולכן לא רצה לכרות שערו וליפול בגיהנום, קודם שיתום תא המיטה, כי יתאחר כגיהנום ימים, ולכן רצה למות שם תלוי בשערו, אולי המיטה תכפר לו. עד כאן הדברים שאומר הספר ולא עוד אלא. רבותיי, ישבתי וחשבתי. אבשלום נתלה בשערו. למה נתלה בשערו? נכון, נתגאה בשערו, אז הוא נתלה בשערו. איפה הוא נתלה? הוא נתלה בעץ שקוראים לו אלה. אלה זה לשון כללה, ורפצה בו כל הלאה. מתי העולם נתקלל בפעם הראשונה? מתי הוא מתקלל בפעם הראשונה? חץ אדם הראשון, אז נתקלל העולם, נכון? 10 כללות, זה 10, כל אחד כללות. אומרים חז"ל, מי מוציא את העולם מכללה? ברכת כהנים. לכן נשמחה פרשת נזיר ופרשת ברכת כהנים, פרשת סוטה. למה? אומר השל"ה הקדוש שמה, שהכל מחובר לחץ אדם הראשון. שמה? בא נחש על חווה והטיל בזוהמה. וזה הביא את סוטה, ואחרי זה בא נזיר, למה? כי הוא מתנתק מן היין, שזה החטא אדם הראשון, ואחרי זה לא להתאמה למתים, כי חטא אדם הראשון הביא לך את המיטה. לכן נשמחה ברכת כהנים, למה? כי החטא של אדם הראשון הביא כללה לאדם, והכהן בא ומביא ברכה לעולם. כך כותב השל"ה הקדוש. רבותיי,
שימו לב לדבר נפלא. אבשלום יכל להיות תלוי, אתם יודעים על מה? גם על חתיכת אבן, על חתיכת ברזל. הוא היה עוסק משהו והיה נופל מהסולם וטק נשאר תלוי על חוט ברזל. אותו דבר. סיבבה השגחה עליונה שהוא הרכב על הפרד והוא ילך ליד עץ האלה והתעקע שם ושם יורידו לו את הראש. רבותיי, השם יכפר בעדי אם טעיתי, אבל אני רוצה להשתמש בדבר נפלא. השבוע היה יורצייט של דוד המלך. חג השבועות, יורצייט של דוד המלך. אם זה היה בוו, זה היה בזין, לא ניכנס למחלוקות. יורצייט השבוע היה. דוד מלכה משיחה. דוד מלכה משיחה, בן כמה היה כשהוא נפטר? 70 שנה. יפה מאוד. מאיפה הוא קיבל 70 שנה? חז"ל הקדושים אומרים שאין, לא היה לו שנים. בא האדם הראשון ואמר ריבונו של עולם, מה, הוא אין לו חיים? אני רוצה לתת לו חיים. כמה אתה רוצה לתת לו? 70 שנה, יפה מאוד. אז האדם הראשון היה צריך לחיות כמה? אלף, שנאמר מה? ימי שנותינו בהם 70 שנה, אז הוא נתן לו 70. אז כמה זמן אדם חי? 930, ב-930 שנה הוא מת. מי השלים את האדם הראשון? דוד המלך. יוצא שפטירת דוד, שדוד נפטר, מה קרה? זה הסגירה של אדם הראשון. אדם הראשון נפטר בחג השבועות. למה? הוא נפטר מתי שהוא נפטר, אנחנו לא יודעים מתי הוא נפטר. אבל היה לו רק 930 שנה, חסר לו 70 שנה, שעדיין מסתובבות באוויר. איפה הן מסתובבות? של דוד, דוד מת. רבותיי, דוד נפטר בגיל 70, כי ככה הוא נתן לו, 70 שנה. כתוב בפסוק, והמלך דוד זקן בא בימים, ויחסו בבגדים ולא יחם לו. בן כמה היה הזקן הזה? קצת לפני 70, עדיין לא מלאו לו 70. 70 זה זקן? 70 זה זקן? לא. אז מה פתאום המלך זקן דוד בא בימים וחצו בבגדים? אז הגמרא אומרת שזה היה עונש על מה? על זה שהוא קרט את הכנף של שאול. אז לכן הבגדים לא חיסו אותו. אבל מה פירוש דבר המלך זקן בא בימים? הוא לא זקן, הוא בן 70. אני מבין, וחצו בבגדים הבנתי. אבל למה אתה קורא לו זקן? אומרים המפרשים שם, אתה יודע למה הוא זקן? הוא לא בן 70. אתה יודע בן כמה הוא? הוא בן 999. למה? כי האדם הראשון היה בן 930, תוסיף לו 69, אז הוא בן 969, אז כאן הוא כבר, 999 כבר אפשר לקנות אותו זקן, הוא כבר נכנס לקריטריון, יפה מאוד. והמלך דוד זקן בא בימים, עכשיו הוא הגיע לגיל, יפה מאוד. איך דוד המלך נפטר, אתם זוכרים? גמרא במסכת שבת. אומרת הגמרא שהגיע השטן, בא לקחת אותו, הגיע הזמן לא למות, אז מה הוא עשה? אומרת הגמרא, עלה על האילן, ומה עשה לאילן? בחיש באילן. נענה את העצים! אוי, ימינה, שמאלה, נענה את העצים. דוד המלך אמר, מה זה? מי שנמצא אצלי על העצים בשבת? מה זה? עצים בשבת? הוא קם ורצה לראות בחלון, החלון שלו היה גבוה, אז מה הוא עשה? עלה על הסולם, ואז מה קרה? נשברה שליבה בסולם, נפל על המפרקת ומת. בא הספר שבילי פנחת בפרשת בראשית, ושואל שאלה נכונה מאוד. השטן יכל להוציא אותו מהלימוד, לא רק על ידי האילן. הוא היה עומד בחוץ עם חצוצרה, והיה מחצרץ בחצר של דוד המלך. ודוד המלך אומר, מי זה שם בחצר מחצרץ לי בשבת קודש? שבת קודש! מה החצרוצים פה? היה עולה בסולם ורואה מי מחצרץ לו בחצר. לא, מה הוא עשה? הוא עלה באילן ונענע אותו. שואל הספר שבילי פנחת, למה הוא דווקא בחר בזה? אומר, פשוט מאוד. הרי כל מה שהאדם הראשון מת בגיל אלף, למה? כי הקדוש ברוך אומר לו ביום אוכלך ממנו מות תמות, ויומו של הקדוש ברוך הוא כמה אלף שנים. אדם הראשון תרם 70 שנה, הוא נפטר בגיל 930. דוד המלך משלים את השנים שלו. בא השטן ואומר לו, אדם, זמנך נגמר, למה? כי אכלת מן העץ הזה. לכן הוא נענה את העצים, ואמר לו, העצים האלה זה עץ הדעת, אתה זוכר עץ הדעת, הגיע זמנך לגמור. למה? כי השבעים שנה לא שלך. מאיפה השבעים שנה? מגיע מדוד המלך, אז לכן הוא נענה את העצים. עד כאן שבילי פנחס, ואלוקים יכפר בעדים, טעיתי. אם אתה אומר שאבשלום היה לו שערות מעין אדם הראשון, והאדם הראשון מת מן העולם כי הוא אכל מעץ הדעת, אז מה המקום הכי טבעי? שימות אבשלום, שהוא יתעלה בעץ. זאת אומרת, גם הוא שייך לעניין של עץ הדעת. אם הוא שייך לעץ הדעת ובא לתקן את שערותיו של אדם הראשון, אז ממילא אבשלום נתגאה בשערו ונתלה בשערו. מה לקחנו מכל הפרשייה הזאת, רבותיי? 176 פסוקים.
אנחנו עדיין נמצאים בימי התשלומים. יש לנו 7 ימים, 7 ברכות. היה לנו חתונה עם הקדוש ברוך הוא ביום שני, אתם זוכרים שהיה חתונה? כבר שכחתם בטח, גמרתם כבר את כל העוגות גבינה בסייעתא דשמיא. היה ברוך השם חתונה, ביום שני היה לנו חתונה עם הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא החתן, בכנסת ישראל הקלה, יש לנו 7 ברכות, ברוך השם. אתם יודעים איך מתנהגים ב7 ברכות, אה? כולם חייכנים, מחייכים יפה, מבטיחים הבטחות, ונכון, שואלים שאלות, מה אני יכול להכין לך, רעייתי היקרה, מה להכין לך ומה להכין לך, בעלי היקר. לא, לא יודע כמה זה נמשך, לפחות ב7 ברכות. אני מקווה ככה. לפחות, אחרי זה משתנה קצת הקולות, כמו שנאמר, כל חתן וכל כלה, אחרי זה משתנה. בסייעתא, אני לא רוצה להדגים לכם פה, טוב? בסייעתא דשמיא. רבותיי, בשבוע הזה של ה7 ברכות, לומדים פרשת נוזיר, לומדים פרשת הנסים. מה יש לנו בפרשת נוזיר, פרשת הנסים? מה כתוב? נזיר נזר אלוקיו על ראשו. למה? הוא קיבל על עצמו להיות נזיר. קבלה שהוא קיבל על עצמו. מה עשו הנסים? קיבלו על עצמם להביא קורבנות לקדוש ברוך הוא. פרשה של 176 פסוקים. למעלה מ-100 פסוקים תופסים שתי נושאים. נזיר והנושא הזה של הנסים. יוזמה פרטית שלהם. לכן קוראים לפרשה הזאת נסו. מה זה נסו? להתרומם. להתרומם! נסו! תרומם את עצמך! יצאת משבת נפלא, יצאת מחג נפלא. זה היה ברוך השם רק השבוע, זה נראה לנו. לפני כמה שנים טובות, ברוך השם, היה, כן, אני זוכר, היה כמה שבועות, מאז היינו בחדר, איך קוראים לזה? בממד ובתרמת, ברוך השם, שכחנו כבר שהיה חג השבועות. חג השבועות היה השבוע, רבותיי. מי עוזב את החג הזה? 7 ימי התשלומי של החג, בלי תוספת של עוד הלכה, עוד משנה, עוד דף גמרא, עוד מסכת. אתה בא, אומר לחתן, קיבלתי את התורה, ריבונו שלם, אני מבטיח לך שאני הולך להתחזק יותר ויותר בלימוד התורה. בוא נלמד פרשת נסו, נרומם את עצמנו ברוחניות. יהי רצון, אתה רואה כמה מידת הדין מתוחה עלינו, עוד אסון שיתרחש עלינו השבוע. יזכנו הקדוש ברוך הוא שנוסיף עוד ועוד קדושה, ונזכה בעזרת השם לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. וחניה בקשה מרצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל וקרא להם תורה מצוות, שנאמר, אדוני חובד המעצית כה.